שלום לך, מר בן ארי. אני מבקש אותך בשם הימין לברר האם לליברמן יש את הסמכות לעשות את שלושת הדברים הבאים. 1. האם הוא יכול לפטר את הרמטכ"ל וסגנו? 2. האם הוא יכול לשחרר את החייל עזריה? למה חשוב לברר כל זאת? כי אם בסמכותו של ליברמן לעשות זאת והוא לא עושה, משמע הוא שהוא שמאלן שקרן שמעל בציבור הימני שתמך בו להיות שר ביטחון. ואם אין זה בסמכותו, אי אפשר לבוא אליו בטענות. וזה אומר שגם אם אתה היית שר ביטחון, לא היית יכול לעשות את הדברים האלה. אז בשביל זה חשוב מאוד לברר את זה. ואם יש בסמכותו והוא לא עושה, אפשר להביא את זה כנקודה נגדו בבחירות הבאות, שהרי הוא מתחרה על הקול של עוצמה לישראל, על הקול הימני. ואז זה יהיה בשבילו מכת מוות. אני מבקש ממך לברר את זה ותביא לנו כאן תשובה. שלום.